אנוכי נותן לפניכם היום ברכה וקללה. את הברכה אשר תשמעו מצוות אדוני אלוהיכם אשר אנוכי מצווה אתכם היום, והקללה אם לא תשמעו מצוות אדוני אלוהיכם וסרתם מן הדרך אשר אנוכי מצווה אתכם היום ללכת אחרי אלוהים אחרים אשר לא ידעתם. כותב הרמב״ם זקני מצוות שכאן יסוד הבחירה החופשית של כל יהודי ויהודי, אותו עמוד שעליו מושתתת היהדות, שכל אחד בידו להיות צדיק או רשע, צדיק כמשה רבנו או רשע חלילה כירובעם בן נבט. וכך הגמרא אומרת, לא נברא העולם הזה אלא או לרבי חנינא בן דוסא או לעומרי בר מינן. כלומר כל אחד כשלעצמו בכל רגע בחיים יש לו אפשרות לבחור, רק פעמים רבות שיצר הרע כבר ממלא את הראש של האדם, הוא מסיט את ליבו שכבר אין לו סיכוי יכול להיות. וכך היה הגאון הרב נוח ויינברג עליו השלום, ראש ישיבת אש התורה, שבוקר אחד הוא יצא מהחדר שלו, נכנס למסדרון והוא ראה אחד התלמידים שהוא נראה טרוד. אז הוא שאל אותו, בוקר טוב, משהו מפריע? אז הוא נלחץ, ראה את הרב, זכה למצוות, פה טוב. אמר, הכל בסדר הרב. אמר, לא, תגיד לי מה מטריד. אז הוא אמר לו שהוא עובר איזה ניסיון כאן. אז אמר לו הרב, אבל למה אתה לחוץ? אמר לו, אתה עובר ניסיון, אני מבין. אבל אתה יודע שכל האפשרויות פתוחות כרגע בידך לעשות כל מה שאתה רוצה ואין שום דבר שמפריע לך. אז הוא אמר, לא הבנתי מה הרב אומר. אבל אני אגיד לך. בדרך כלל, בן אדם חווה משהו אתמול, שלשום. יש איזה טבע להאמין ליצר הרע ולגרור את הניסיון איתי ולומר, תראה, עכשיו אני בתקופה רעה. כמה זמן זה נמשך? תחליט אתה. אתה יכול להחליט שהרגע, התקופה שהייתה נגמרה. אמר לו, אבל באמת הניסיון, אבל אין שום בעיה. הניסיון הזה שימשיך לידך. אתה כרגע תחליט שאתה רוצה להתפלל. אתה רוצה ללמוד. אתה רוצה להיות גדול ישראל. מי מונע בעדך? מי מונע בעד כל אחד מאיתנו לפתוח ספר וללמוד? נו, אבל למה צריך להאמין לו? מי אמר שיצר הרע הוא כזה דובר אמת? וכל מילה שלו חקוקה בסלע, שאם הוא אמר זה ודאי נכון. קרוב לוודאי שאם הוא יצר הרע הוא משרת את הכוחות שלא בדיוק נוטים לאמת. למה צריך להאמין לו? שים את הדברים שלו בצד ותרוץ אחרי השם, אחרי השם ילך וכארי ישאג. כמה אנחנו צריכים, כמה זמן צריך, יצחק, זו שאלה קלה מאוד וקשה מאוד. קלה למי שיודע. כמה זמן צריכים להחזיק מעמד כדי להיות צדיק גמור? כמה? רגע אחד. רגע אחד. יהודי, כדי להיות צדיק גמור, צריך רגע. כך הגמרא אומרת בקידושין ממתן, כך פסק הרמב״ם, מרן פוסק את זה באבן העזר, אומר לאישה התקדשי לי על מנת שאני צדיק גמור, מקודשת מספק. למה? שמא ירר תשובה בדעתו. מקום אחר כתוב בליבו. טוב, ירר תשובה, לא הוציא בפה כלום. מרן במאור ישראל חוקר מה הדין אם הוא חייב כסף לאנשים, ועליו נאמר, וישיב את הגזלה אשר גזלה ואת העושק אשר עשק, אז איך הרמב״ם קורא לו צדיק גמור? הוא אומר, אין בעיה. זה שהוא עכשיו מחוסר בדבר הזה להחזיר את הגזלה, זה מצוין, זה לא מפקיע ממנו שם של צדיק גמור. אז יהודי כדי להיות צדיק גמור הוא צריך רגע אחד של ערעור תשובה. לכן כשבן אדם מגיע למשל לליל שבת קודש, והגמרא אומרת שבליל שבת כשאדם אומר ויחולו שני מלאכי אשר אתם מלווים לו לאדם, שמים את ידיהם על ראשו ואומרים לו, ושם עוונך וחטאתך תכופר. באותה שעה נמחלים עוונותיו, כותב כף החיים, וצריך האדם לערער תשובה קודם שאומר ויחולו, ואז עם ההכנה שלו בירור תשובה. ואם מה שהמלאכים עשו, האדם נהיה צדיק גמור, זך. השם יחוד איפה? זה בתפילת העמידה אבל. לא, אני אומר לך, אומר לך מה שבליבי. אני מבין מאיפה הוא דיבר, ותראו כמה הוא תלמיד נאמן לגרבץ מוצפי, בלי עין הרע. אמת נכון הדבר, כבודו צודק, בספר שלו, הרב כתב, לעשות את זה בקידוש.
והוא הוסיף שזה מה שכתב הבן איש חי בלשם יחוד וכו'. אבל, ויש פה אבל גדול, כשהרב ציטט את הגמרא, הוא ציטט את הגמרא והוסיף את המילה בקידוש. בגמרא שלנו לא כתוב בקידוש. יכול להיות שיש נוסחאות עתיקות שכתוב קידוש, לא יודע. הפשט של הגמרא זה בתפילה. כשאדם עכשיו מגיע לתפילת ליל שבת קודש, אז חותם שלוש ראשונות, ברוך אתה השם האל הקדוש, ואז הוא אומר, אתה קידשת לשמך, תכלית מעשה שמיים ורחתו, קידשתו, וכן כתוב בתורתך, תעצור. תעצור. לפני שאתה בא לומר ויחולו, תעצור, תערר תשובה, ואז תאמר, ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, המלאכים יאמרו, שר עווניך וחטאתך תכופר, אתה עשית ערעור תשובה, נקי, בן אדם נכנס לליל שבת, בא לבית הכנסת, היה לו איזו עבירה אחת או שתיים חלילה מכל השבוע, יצא מבית הכנסת נקי. כתב מרן, לא להתעכב, מהר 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 ללכת לבית, שלא יתפוס אותך מישהו, ידבר איתך איזה שיחה חס ושלום, מי יודע, שם ישתרבב דברי חול בשבת, אולי חלילה אפילו איסור של לשון הרע או שם רע או לצנות או שקר או חנופה, חוץ מהר לבית, תעשה קידוש, המלאכים מחכים לך. אז הנכון, לערער תשובה בליל שבת בתפילה, לא במקום אחר. ואז כיוון שקיבלתי על עצמי תשובה במחשבה לבד, הנה מתקיים מה שהגמרא אמרה, השם הערער תשובה, והוא נקרא צדיק גמור. כל הדברים הללו נכונים לכל השנה כולה, אבל קל וחומר למה שהולך לקרות השבת. מה הולך לקרות השבת? שבת מברכין לחודש אלול, השתבח שמו. תודה רבה לבורא עולם שזיכה אותנו לעבור כמעט 11 חודש, תכף מסיימים 11 חודש בתוך השנה החדשה, ונכנסים לחודש האחרון, וכתוב ברבותינו, אחרי ארי ולא אחרי אישה. פשט הדברים, אם יש עכשיו רחוב אחד שיש שם אישה, ברחוב השני יש אריה שברח מגן החיות, אריה אמיתי, לא מפלסטיק. יש לך אופציה ללכת, שני הרחובות הם מובילים לבית שלך. עכשיו, אם אתה תלך ברחוב הזה, יש פה ספק הרהור ולא תטור. אם אתה תלך ברחוב השני, יש שם ספק פיקוח נפש שדוחה כל התורה כולה. מה לעשות? יצחק מה? בעיה קשה. אני לא אמרתי חס ושלום, אני מבית אבי לא הבאתי כלום. הגמרא אומרת, אחרי אריה ולא אחרי אישה. למה? סכנת נפשות. בן אדם הלך אחרי אריה. זה בגדר של שלושה עבירות, יהרג ובל יעבור. בבקשה. למה? זה נקרא, ביזריו, זה גילוי עריות. אדם צריך להיזהר מאוד מאוד מאוד. והקדוש ברוך הוא כשרואה שאדם עושה מסירות נפש, אז הוא מחזיר לו. סיפור למוישה חייב, הוא כבר מסר נפש להגיע, אז אני אספר לו, כיוון שראינו את העניין הזה שהקדוש ברוך הוא מחזיר. סיפר הרב זעיד שהייתה משפחה אחת, גרה בבני ברק, והם מתכננים הרבה זמן, שבבין הזמנים הם יצאו להתרענן. כתוב בפסוק, וכויה השם יחליפו כוח. לא וכווה. טעות של אנשים, וכויה, כך כתוב. אז הם חיפשו, חיפשו, בסוף מצאו איזה בית מלון אחד, הוא התקשר לבעל הבית מלון, אמר לו, כן, כן, המלון יהיה פתוח לחרדים, האוכל בכשרות מהודרת, אמר לו גם את הכשרויות, אמר לו, הבריכה שעות נפרדות, גברים לבד, נשים לבד. טוב, שמח. אמר לו כמה ילדים יש לו, שאל אותו כמה יעלה, 4 ימים, 3 לילות. אמר לו 12,000 שקל. 12,000 שקל זה סכום לא מבוטל, אבל הוא רוצה אחרי חצי שנה שהאישה מסרה נפש בבית, והוא היה לומד 3 סדרים, הוא מגדלת את הילדים ככה במסירות נפש, אז הוא רוצה עכשיו לתת להם את ההרגשה שגם אתם נהנים. גם לכם מותר להתרענן, להחליף כוחות. אמר לו, כמה תשלומים? אמר לו, כמה שאתה רוצה וזה לא ריבית. תעשה לי בבקשה, 12 תשלומים שווים. שילם. אמר לו, אני רק מודיע לך שביטול מ3 ימים קודם, אתה משלם את כל הסכום. כי אתה סוגר לי פה חדרים. אמר לו, אין שום בעיה, לא רואה שצריך לבטל. הגיע, ברוך השם, הצטיידו, נסעו לבית המלון, הם מגיעים לשם,
כבר בפתח אבי המשפחה ראה שזה לא נראה בדיוק כל כך כל כך שמור. אז הוא ניגש לבעל בית המלון, אמר לו, סליחה, יש פה אנשים לא צנועים. אמר לו, כן, זו משפחה שנתקעה אתמול בלילה, הם כבר עוזבים את המלון. אם זה ככה, אז בסדר. טוב. מהר מהר לקחו את המפתחות של החדרים, עולים במעליות, מתלהבים, נכנסו לשם על החדר, אבא, אבא, בוא תראה איזה בריכה יפה, איזה יופי. הוא מסתכל, חשכו עיניו. למה? מכל החדרים בצד שלו רואים את הבריכה. נכון, בריכה עם שעות נפרדות, נופש חרדי. אבל מוישה, זה לא מצחיק. מה זה יעזור עם השעות נפרדות, ואנשים מהחלונות יכולים לראות חס ושלום דברים לא טובים? אז הוא אמר, איך אני יכול לשמור על הגברים ששוחים? הוא מציל היה, נניח, גם לפי דבריך. עדיין זה קשה. כל הזמן הוא ישגיח. השעות של הגברים מסתכלים. ברור, אז הוא מציל. אבל אשתו לא מצילה, אז מה נעשה? אז זה בעיה קשה. אז הוא ראה ככה, הוא הזדעזע. אז הוא ירד למטה, אמר, רגע, רגע, אולי התבלבלתי. שאל את הלובי, מה הולך פה? אמרו, אדוני, אתה רוצה משגיח כשרות? זה שם, אנחנו לא קשורים לזה. בא למשגיח כשרות, אמרו, תגיד, מה הכשרות פה? רוצה לראות אם הכל לא טוב? אמר לו, תראה, זה אתה יכול לאכול, זה אתה לא יכול לאכול, זה בסדר, זה לא... סגרנו הכל לפני 3 חודשים. מצטער, בעל בית המלון שם, ניגש אליו. אמר לו, לא הבנתי. אמר לו, אדוני, שעות נפרדות, כתבתי? יש. אוכל, אתה לא יכול לאכול מה שהציעו לך, מה הבעיה? מתוך 12 סוגי בשרים, 5 אתה יכול לאכול. אמר לו, רגע, אבל מי אמר שלא התערבה, ומי אמר זה בישל את זה, לא בישל את זה? קיצור, הוא הבין את המצב, הלך חזרה לחדר, הוא רואה שהילדים מתלהבים מהנוף, אבל לסכנת נפשות. אז הוא הרים טלפון לרב, אומר לו, רבנו, זה המצב. ביטול כרגע 12,000 שקל. גרוש הוא לא יחזיר לי. הוא מבחינתו קיים את מה שכתוב. מה כתוב בחוזה? בריכה שעות נפרדות? יש. חדר אוכל שאפשר לאכול בו מהדרין? יש. בפועל, אי אפשר להישאר פה רגע אם רוצים שהילדים הללו יצאו בלי נזק רוחני. אמר לו, ניסיון קשה, תשתדל, תשתדל לעמוד בו, לכנס את המשפחה, להסביר להם שאנחנו לא מוכרים את השם יתברך. נופש, צריך להחליף כוחות, לא בכל מחיר. אמר לו, אבל הרב 12,000, אמר לו, אני אומר לך, זה ניסיון קשה, אתה יודע מה? אני עוד כמה רגעים אצל רבי דוד אבו חצר, אני בדרך לנהריה, אני אשאל אותו. כאשר אליי עוד רבע שעה. טוב, בינתיים הוא עלה לחדר, כינס את כל בני המשפחה. אבא, יורדים לבריכה? אמר להם, לא, רגע, לא רק שלא יורדים לבריכה, כנראה שאנחנו יורדים לרכב וחוזרים חזרה לבני ברק. מה? מה קרה? אז הוא התחיל להסביר להם לאט לאט, מה זה ולא תטורו אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. כמה צריך סורות, פרשה שלנו. לנו את הלב, מה שווה? וכמה שאנחנו מנסים לאהוב את השם יתברך ואהבת את השם אלוקיך בכל הלבביך ובכל נפשך ובכל מאודיך בכל מידה ומידה שהוא מודד לך ומודד לו מאוד מאוד, אוי ואבוי אם זה יחצוץ בינינו לבין השם. וכאן הגענו לניסיון קשה שצריך להוכיח את האהבה להשם. הוא מבטיח לפצות אותם, לא יודע אם השבוע, כרגע יש נזק כלכלי לא פשוט, אבל נקבל ברכה מרבי דוד עכשיו. הוא מתקשר אחרי רבע שעה, הוא אומר לו, הייתי עכשיו אצל הרב, הוא אמר, תעמוד בניסיון ובורא העולם יחזיר לך פי 3. טוב. בלב כבד עשו את זה הילדים, קשה. מילא הילד לא היה רואה את המלון ואת המתקנים, גם קשה. אבל הוא כבר ראה. קיפלו את כל הציוד, ירדו חזרה. הוא בא ללובי, יחזיר את המפתחות, תודה רבה. בעל בית המלון מנסה לדבר איתו, הוא אומר לו, אדוני, אתה יכול להחזיר לי בבקשה? או שתחזיר את הכסף, או שתשים ציליה מעל הבריכה, שלא יראו. אמר לו, לא, אנשים באו לבריכה פתוחה, מה זה? בריכה סגורה, מה זאת? זה משתזף. אמר לו, הם משתזפים, אבל הם שורפים את העיניים של האנשים האחרים. אמר לו, מצטער, לא מתאים לך, טוב מאוד, אני צריך את החדרים האלו. הלך. הלאה לרכב, נסעו לבני ברק, כעבור חודש הוא מתקשר לרב. אמר לו, רבנו, רבי דוד קלה כמעט בול. אמר לו, למה כמעט בול?
אמר לו 36,621. אמר לו, מה זה? אמר לו, התקשרו מחברת הביטוח. לפני כמה שנים גנבו לו את הרכב, והוא ניגש לחברת ביטוח, אמרו לו, היום נגמר לך הביטוח. אמר להם, זה לא נכון, ביטוח נגמר מחר. הראיתי להם, שלחתי פקס, אימיילים, שום דבר לא עזר. שום דבר, הכסף אבוד. אומר, התקשרו אליי הבוקר. אמרו, אנחנו מתנצלים, עברנו על כל המסמכים, אתה היית לקוח מצוין, אתה צודק, באמת רק למחרת נגמר הביטוח. העברנו לך עכשיו לחשבון 36,621. התנצלו, ניתקתי. אמרתי, רגע, זה, אני שילמתי 12,000 כפול 3, כמה זה? 36,621 מנהלן. אומר הרב, אני הייתי בלב, אז אמרתי, אולי יהיה הדלק, כמו שיתרו אומר. אומר הרב, מחילה, רק רגע הכניס את היד לכיס, היה לו קבלות, מסתכל, דלק 300 שקל. רבנו, דלק 300 שקל עלה לי. איפה 321? מה את שאלת הרבנית? שאלו אותה, תגידי, כשנסענו לנופש, עשית איזה קניות? אמרה, כן, שילמתי בוויזה. כמה? 320 שקל. אמרה, טוב, יש לי פה עכשיו שקל אחד, אני לא יודע מה לעשות איתו. אז הוא אמר, מישהו זוכר אם אבא הוציא שקל? אחד הילדים הקטנים קפץ, אמר, כן, אבא, שחזרנו מהבית כנסת, אמרתי לך, ארטיק, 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 אמרתי לך, אחר כך לא ארטיק עכשיו, קנית לי ארטיק, כמה עלה? שקל. אמר לו, רבנו, תודה רבה, בדיוק מה שבורא עולם נתן לי להוציא, הכפיל פי שלוש ונתן לי. בן אדם עושה ויתורים כאילו לכבוד השם יתברך. זה כאילו, זה לא באמת. כי אף אחד לא יכול לעשות למען השם. אם צדקת, מה תיתן לו? תהיה הכי צדיק בעולם. הקדוש ברוך הוא נתן לנו יותר מה שאפשר דמיין. אבל עכשיו זה הזמן שמוכיחים את הניסיונות שבאים לקראתנו, מוכיחים להשם יתברך שאנחנו אוהבים אותו. זה הזמן. לא נשאר לבין הזמנים עוד הרבה. כמה ימים. ואנשים נוסעים לכל מיני מקומות. אנשים יוצאים בחוץ. מה? נגמר בין הזמנים. זה הזמן שלנו, אני תמיד אומר. חבר'ה אצלנו שואלים, מה התפקיד שלהם בבין הזמנים? אז אמרתי להם, זה הזמן שבני התורה נופשים, מחליפים כוח. כל החצי שנה האחרונה הם עבדו קשה, למדו תורה, אנחנו היינו בנופש. עכשיו אנחנו בעלי הבתים, מחזירים להם. הם יצאו לנפוש, אנחנו נלמד יום ולילה. טוב, משה, חזק, בכל הכוח. חייב, חייב לעשות. איש את רעהו, יעזורו, ולאחיו יאמר חזק, חייב. כשהם לומדים, אנחנו נופשים. עכשיו הם נופשים, אנחנו נלמד. ברוך אתה, שכל נהיה בדבר. נכון, נכון. נכון, נכון. כותב את זה אור החיים הקדוש, הוא אומר, נכון שבאו אליו הרבה אנשים והיו אומרים לו, מוכנים לחזור בתשובה שלמה, אבל בתנאי שהם מוסרים את נפשם עכשיו. כך אמר בלעם, תמות נפשי מות ישרים, ותהיה אחריתי כמוהו. למות על קידוש השם כולם מוכנים. בוא נראה לחיות על קידוש השם. כמה זה קשה. רגע, רגע, לשמור את העיניים ואת המחשבה ואת הפה ואת הדיבור ואת המעשה. אבל על זה אנחנו זוכים להידבק בחי החיים יתברך. למי שאמר והיה עולם, הרבה פעמים אדם צריך לדעת, מגיע ניסיון, זה אנחנו נמצאים ימים ספורים לפני חודש הרחמים והסליחות, שרבותינו אמרו דרך רמז, אחרי ארי ולא אחרי אישה, הכוונה לחזור בתשובה אחרי חודש אב שמזלו אריה. אז לחזור בתשובה, ולא אחרי אישה, חודש אלול שמזלו בתולה. אל תתעורר אחרי שיעבור כל חודש אלול, תגיד כן, עכשיו 10 ימי תשובה, כתב הרמב״ם, שזה הזמן לחזור בתשובה. זה כבר מאוחר. כי יום ראש השנה הוא אחד מ10 ימי תשובה. ביום שני דה ראש השנה זה עוד אחד מהימים של 10 ימי תשובה. ובזמן הזה האדם נמצא לפניו יתברך, והקדוש ברוך הוא מחכה לראות, מה הבאת? נתתי לך שנה שלמה, שנה שהיה בה הרבה תהפוכות בעולם. היו חולאים, היו צרות, היו תאונות, היו קשיים. הקורונה הלכה או שעדיין פה? עוד היא מסתובבת. נו, אומר בורא עולם, ואתה בריא ושלם. אתה זוכר מה אמרת בראש השנה? מה הוא אמר? זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים.
כותבנו בספר חיים. בשביל מי? למענך אלוקים. בשבילו, אני בשבילי. אני מתוקן כבר. אני נשאר בשביל הדור. ככה הוא אומר לך. אני למה רוצה חיים בורא העולם? בשבילך אני אומר לך, קודש קודשים אני אהיה רק לכבודך, מראש השנה עד ראש השנה הבאה, תראה אותי קודש קודשים, העיניים רק לך, אוזניים רק בשבילך, אף רק שלך, פה רק שלך, ידיים רק שלך, חצי נדנוד הרהור לא יהיה, בטח שלא עבירה, ולא מידה רעה. ככה אומרים בראש השנה? בתפילה, לא נעים. אלא אם כן יש כוונה אחרת, שלמענך זה למעני. מה אתה מתכוון, יצחק? למענו. אפשר לומר שהיה יום אחד קודש קודשים כולו בלתי להשם לבדו, היה מהבוקר עד הלילה, חצי ערעור חוץ מהשם לא היה. חצי דיבור חוץ מהשם לא היה. אם כן, אז אפשר להגיד עוד פעם, אז תשמע השם, היה יום אחד ברוך השם, אני אתן יומיים עכשיו השנה החדשה. אם לא, עם מה אנחנו באים לשנה החדשה? צריך לבוא עם משהו. תעני דיבור בתנאי. מצוין. אני מסכים. תעני דיבור טוב מאוד. בתנאי אבל, שהוא לא עושה דברים אחרים. העיניים שלו שמורות, המחשבה, יש אחד היה בתעני דיבור והוא שלח הודעות תוך כדי. לפעמים, לא גולש גם חס ושלום, לא חשוד על גלישה. אבל לפעמים יש קבוצות וואטסאפ, לא רוצה להגיד לך זה שם שמו, יש שם 50 איש, 100 איש, לא יודע כמה, כן ירבו צדיקים. והוא כתב שם איזה מילה אחת שהיא חשודה על לשון הרע, המילה הזאת. ואז 100 איש יכול להיות שנכשלו בלשון הרע. כי זה מי שדיבר, מי שקיבל, וזה שדיברו עליו. ופעמים תראה כמה מונה החפץ חיים, בהקדמה שלו, בעסין ובלא תעשה, מה יכול להיכשל אדם? אם אותו אדם, חס ושלום, היה כהן, עבר גם כן עליו של וקידשתו. יש לך עשה וקידשתו, עברת את זה. אם אותו אדם מבוגר, אם חס ושלום היה בזה שם רע, זה סכנת נפשות. מוציא שם רע, זה יותר גרוע מלשון הרע. ואם חס ושלום הוא צחק עליו בהודעה, ומאה איש עכשיו כותבים לו לייק. אתה יודע זה לייק? או חה-חה-חה. מה אתה אומר? בטח, בתוך עמי אנוכי יושבת. אז זה נקרא מתכבד בקלון חברו. לייק זה מילה בפרסית, אני לא יכול להגיד לך. כמו ג'ונם. כמו ג'ונם, אבל באנגלית. אז זה בעיה קשה. מסכן האדם הזה, הוא יצטרך לבוא ביום ראש השנה, לתת לקדוש ברוך הוא דין וחשבון, מה קרה שם? מה קרה שם? וזה סכנה. כשהאדם נותן את עצמו להשם, בלתי להשם לבדו, השם מחזיר. אבל אם לא, זה קצת סיבוך. לכן באה התורה אומרת, ראה, אמרו דורשי רשומות, ראה ראשי תיבות, ראו, אלול הגיע. הנה אלול, שבת מברכין אלול. אז אנחנו לא בזמן שרבי ישראל מסלט, מכריזים בסימן תואנו ראש חודש, אלול מתעלפים. לא, אנחנו לא מתעלפים. מה נעשה? הלב לא בדיוק רך, לא לב בשר עד הסוף. אבל לפחות, מינימום. מה אנחנו כן צריכים לעשות? להכין כלים למשפט. שלא יהיה חס ושלום איזה נדנוד של מידת הדין שתיכנס ותגווה מאיתנו משהו. לכן, שנה שעברה דיברנו על להחזיק בני תורה. כל אחד במקום שלו, שזה יהיה אחיין שלו, שזה יהיה בן דוד שלו, לא משנה, אתם מכירים. כתוב בפרשה, ישמר לך, ישמר פן ועל, זה לא תעשה. פן תעזוב את הלוי. וכתוב ברבותינו, ככה הרמב״ם פוסק. איפה הרמב״ם פוסק את זה? אתה זוכר? איתו חזרתי על זה פעמיים שלוש. לא? זיתים אתה אוכל, אז תכוון. מם צדי פי צדי, עם אל אלוקים, ביחד גימטרי הזית, כתוב שזה לא רק לא משכיח, גם ייתן זיכרון. אל אלוקים, מם צדי פי צדי. כותב הרמב״ם פרק ו' מהלכות יום טוב, הלכה י' ח', שאדם ששמח ביום טוב צריך לשמוח במה שמשמח אותו בשר ביין,
והנשים במה שראוי להם, בגדים ותכשיטים, והילדים כליות ואגוזים, וישמר לך, תיזהר אם אתה שוכח את מי? את העניים, את הגר, את הלוי, היתום, האלמנה. וכך כתוב, ושמחת בחגיך אתה. נכון? אתה צריך לשמוח. ואת מי אתה משמח איתך? בנך, ביתך, עבדך, אמתך, ארבעה. אבל אתה לא ארבעה אחרים. מי? הלוי, הגר. אנחנו מחפשים זכויות לבוא ליום הדין. כשאנחנו מגיעים ביום ראש השנה, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, כדלים וחרשים דפקנו דלתיך. כותב הבני יששכר, יש סוד בדל הזה. מי זה הדל הזה? מה זה שם? בית וו, חף וו. נכון? מה זה השם הזה? אני אשאל לך, אחרי זה איתי תרוע, אגיד לך. אז אנחנו דלים, באים להשם יתברך דלים. אבו כעני, כמו עני, שואל על פתח, בבקשה, עובדה חנונים. דל. אומר השם, אתה באמת דל. עכשיו זה מוקדם, תגיד לי, לא, ככה אני אגבה ממך תעריף ג' אני מה עם הסיפור? אז קודם כל לפני, אתה רוצה להגיע לראש השנה. אתה עני, אומר להשם, אני עני, אני באמת לא יכול. מה הבאתי? לא הבאתי כלום, הבאת לי 365 יום, מה הבאתי? מה אני אספר לך? אומר השם, אז מה אתה רוצה? מה אני רוצה? צדקה. אני עני עכשיו, רוצה חיים. אה, אתה רוצה חיים? טוב. אני אבדוק רק דבר אחד, מידה כנגד מידה לא. מיתות, בטלו מצד בית דין, אבל דין ארבע מיתות בית דין לא בטל. הוא אומר את הגמרא, מי שנתחייב, הקדוש ברוך הוא לוקח לו כמידתו. כמו שזה נכון לרעה, זה נכון לטובה. ומידה טובה מרובה ממידת פורענות פי 500. ואדם שעכשיו יש לו חודש שלם להוכיח לקדוש ברוך הוא שהוא מרחם על המסכנים, שהוא מרחם על העניים, לא חייב עכשיו ללכת להקים ארגון גדול, התחלתי למלא תפסים, הוא אומר לי, לא, זה יכול לקחת שנים, לא צריך. אם יש בית אבות לידך, כנס לבית אבות. שב עם יהודי אחד, תשמח אותו. חצי שעה, שעה, נתת לו לפרוק, לדבר, לא בטוח שכל אחד שם יש לו ילדים, יש לו נכדים שיכולים להיות איתו. באת, שאלת בשלומו, הארת לו פנים, נתת לו משהו קטן, הוא שמח. שימחת מסכן של הקדוש ברוך הוא, הוא ישמח אותך חזרה. הלכת למחלקת ילדים, יש כמה בתי חולים פה בקרוב, בירושלים, יש, לא? יש הר הצופים, יש שערי צדק, יש פה ביקור חולים, אולי הוא פעיל עדיין, אני לא יודע. פעיל ביקור חולים? פעיל. יש עין כרם, כל אחד איפה שיש לו מקום, תיכנס. הנה, מוישה אומר, זה גם משתלם, יכול להיות שגם כן ייתנו לו 20-30 מיליון אם יאהבו אותו הזקנים. זה לא העיקר. מה יעזור אם האדם יש לו כסף, אבל עושר שמור לבעליו לרעתו? מה אתה משנה? צריך שיהיה לו בעזרת השם, כן? צריך לקבל. לרחמים מהשם יתברך, לקבל גם שכל בא לעשות עם הכסף, אבל זה קודם כל שיהיה כסף, עוד לא קיבלנו כסף. עכשיו אנחנו צריכים לקבל דבר אחד, לבוא למשפט, אומר בורא עולם, בזכות מה אתה רוצה שנה חדשה? בוא תספר לי, כמה תורה הרבצת השבוע, השנה הזאת? כמה למדת שעות רצופות? יש לך 10 שעות ביום רצוף? לא, לא, לא 10, אני עובד רק 9 שעות. אז 5 שעות רצוף. לא, לא, שעתיים? דקות, בוא נדבר בדקות. 60 דקות רצוף, יש? לא, בוא נדבר דברים אחרים. טוב, תפילת 18 בלי מחשבה אחת זרה, היית רק איתי. אז תורה לא, ותפילה לא. אז מגיע העמוד השלישי, וזה עמוד שאנחנו יכולים לעמוד בו עכשיו, חסד. לא צריך להוציא גרוש. לא אמרתי כולם מתנדב בידידים של יתרו.
יש כאלה, אין להם רכב ואין לו בוסטר. אפשר? אחרת. לא צריך. יש לפעמים בחור שעומד לעזוב את הישיבה. יש איזה בת שהיא בשבר נפשי הולכת לעזוב את הדרך. תגידי אשתך, תדברי איתה. תדבר אתה עם הבחור ישיבה. קח אותו ברכב לאחד בגדולי ישראל. תאיר לו פנים, לפעמים השבר לא מגיע ממקומות אמוניים, הוא מגיע ממקומות נפשיים קשים, ממצוקה. צריך להתעורר לפני, חבל. לא כדאי לשמוע אחרי זה בשורות לא טובות. לא צריך להיכנס לשנה החדשה ואז להגיד, הרב, כן, ברוך דיין האמת, פלוני נפטר. למה, למה? למה? יש גם בשורות טובות. הרב, שלום, כן. שעה טובה, בן זכר, שעה טובה, בת נקבה, שעה טובה, התארס, שעה טובה, מתחתנים. קנה עוד בית. מה היה שם מוישה, מי דיבר? מה? מתי? מי גילה לו? מי גילה לו? אמת. אני רק אגיד לך באיזה יום אחר כך. צריך להתעורר, חבל. בראש השנה אנחנו באמת משתדלים, אבל אי אפשר ליפול לתוך משפט. אי אפשר. סתם משפט על מרפסת אנחנו לא נופלים פתאום. תראה לי את החומר של החקירה, מה אמרו, מה לא אמרו, מה רוצה השופט. בפרט בימינו שהמשפטים הם קצת יותר קשים. אין מה לעשות. הקדוש ברוך הוא נתן כוח ביד הסתרה אחרה להנהיג. אנחנו צריכים עכשיו לעשות עבודה, עבודה רצינית, חוץ ממה שאנחנו מבקשים על עצמנו, לבקש על האחים שלנו. לבקש שהשם ייתן דעת בממשלה הזאת, לא חס ושלום לעשות דברים נגד שומרי תורה ומצוות. אז אנחנו צריכים לזכור, אין לנו שום מלחמה, תזכור כלל בחיים, אין לנו שום מלחמה נגד בשר ואדם, לא משנה מי זה יהיה. הקדוש ברוך הוא לוקח את אשור ונותן להם להכות אותנו, ומה אומר על ידי נביאו? אוי אשור, שבט אפי, הם רק שבט, הם מקל ביד שלי על חרון אף שאתם הכעסתם אותי, אני ברגע אחד מאבד אותם. אין לנו שום בעיה עם עזתים, 2 מיליון עזתים, גל קטן של השם, גל קטן, גל לוקח, אוסף אותם, נגמר. מה הבעיה? לא אכפת לך, נכון? נו קטן, אז מה השם מחכה? שאנחנו נחזור, אז בוא נחזור. זה הזמן שלנו לחזור. מוישה, אנחנו צריכים להתעורר. יש לנו לא הרבה זמן, 35 יום לערך, להוכיח להשם יתברך שאנחנו דואגים למסכנים. עני זה לאו דווקא בכסף. יש אדם שיש לו כסף, אבל הוא מר נפש, הוא דיכאוני, הוא מדוכדך. איך אליו? תאיר לו פנים. היא תרותן לו את החיוך המלא שלך, כן, מחיי מתים ממאמרו זה. חיוך! תאיר לו פנים, תשמח אותו. ואז אנחנו נכנסים למשפט, כי אין אדם שלא ייכנס למשפט. ועל המדינות בו יאמר איזו חרב ואיזו ואיזו ובריות בו ייפחד ולהזכירם לחיים. מי לא נפקד כהיום הזה? וואי וואי. אז כולם, כל אחד נכנס למשפט. יש אחד שיכנס למשפט, אומר בעולם, כן, מה יש עליו? מביאים ארגזים. תראה כמה טענות נגדו. ויש אחד נכנס למשפט, אומר בעולם, תעבירו אותו. רגע, יש לנו מה להגיד עליו. אומר, אין מה להגיד, שלום. למה חיסית עליו? אומר, למה חיסיתי עליו? מתן בסתר, יכפה אף. הוא נתן בסתר. מה הוא נתן? אומר, הוא חייך לזה, ואיר פנים לזה, ושימח את זה. הוא היה עם המסכנים, משיח נמצא בשערי רומי, סובל חולאים, הוא נמצא עם המסכנים. קודשא בריחו נמצא עם המסכנים, ברוך הבא כבוד הרב. אני את דקה. הקדוש ברוך הוא נמצא עם המסכנים. יש חולה, אז כתוב ששכינה למעלה מראשותיו. השם יסעדנו על ערש דווי, כל משכבו הפכת בכל יום. אדם הולך לאותו חולה, משמח אותו, לא חייב להכיר. לפעמים רואים הודעת אבל, מסתכל, לא, לא מכיר, לא מכיר, לא מכיר, לא מנחם. טוב, אבל יש אופציה ב', לא מכיר ונכנס, יושב. הכרת את הנפטר? לא. אבל אתה נמצא בצרה? אחלה צרה ייוולד.
אומר השם, חיזרת לעשות חסד עם מסכן, עם אדם נזקק, אז שאתה מסכן בראש השנה, אני אעזור לך גם כן. ואז מוישה מוכן לעשות לנו, עכשיו תעשה איזה קטע סליחות שאתה רוצה, בבקשה, כן. חשבתי, אתה עושה. אני תעריף ג' עכשיו. כן, בבקשה, מה אתה רוצה? איזה קטע? תראה, הרב מימון, תראה מה הם עושים. זה יפה. אז אנחנו נעשה אתנו, ומשם ניתן לרב לדבר. כבוד. מה נעשה? אתה רואה? אתנו לחלות כי חסד ואמת יקדמו פניך, נא אל תבישנו רקם מלפניך. בטח זה לכנו. הושלח לנו. בכבוד הרב, באווירה נעימה זו הרב יקן.